מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך העליון, להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות, עלי עשור ועלי נבל, עלי היגיון בחינור. כי שמחתני אדוני בפרעו לך, במעשה ידיך רנן, בגד אלו מעשיך אדוני, מאוד עמקו מחשבותיך, ישבער לא ידע, וכסיל לא יבין את זאת. לפרוח רשעים כמו עשב, היציצו כל פועל יבן, להישמד דם עד עד. ואתה מרום לעולם אדוני, כי הנה אויביך אדוני, כי הנה אויביך יובדו, פרדו כל פועלי אבן, ותארם קרעם קרני, בלותי בשמן רענן, ותבט עיני בשורי, וקמים עליי מרעים, תשמענה אוזני. צדיק אתה מריפה, כעז בלבנון נזגן, שתולים בבית אדוני, בחצות אלוהינו יפריחו, עוד ינובון בסבא, ושני ברעננים יהיו, להגיד כי ישב אדוני. צורי ולא עבלת בו. אדוני מלך גאות לבש, לבש אדוני עוז התעזר, אבטיקון תבל בלטימות, נכון כסאך מאז מעולם אתה. נשאו נערות אדוני, נשאו נערות עולם, נשאו נערות דוחיין, מקולות מים רבים, אדירים משבר הים, במרום אדוני, עדותיך נהנו מאוד, לביתך נע בקודש, אדוני לאורך ימים. אל נקמות אדוני, אל נקמות הופיע, הנשא שופט הארץ, השב גמול על גאים. עד מתי רשעים, אדוני, עד מתי רשעים יעלוזו, יביעו ידברו עתק, יתאמרו כל פועלי אבן. עמך אדוני ידכאו, ונחלתך יענו, אלמנה וגר יערוגו, ויתומים ירצחו, ויאמרו לא יראה ים, ולא יבין אלוהי יעקב. בינו בוערים בעם, וכסילים מתי תזכילו, הנוטע אוזן הלא ישמע, אם יוצר עין הלא יבין, היוסר גויים הלא יוכיח, המלמד אדם דעת. אדוני יודע מחשבות אדם כמאבל, אשרי הגבר אשר תהיה סרנויה, ומתורתך תלמדנו להשקיט לו ממרע, עד יקרא לרשע שחת, כי לא יתוש אדוני עמו, ונחלתו לא יעזוב, כי עד צדק ישוב משפט, ואחריו כל איש רלב. מי יקום לי עם מרעים, מי יתייצב לי עם פועלי אבן, לולי אדוני עזרת לי, כמעט שכנה דומה נפשי, אם אמרתי מת רגלי, חסדך אדוני יסעדני, ברוב שרעפי בקרבי, תנחומך ישעשעו נפשי, היחוברך כיסא אבות, יוצר עמל עלי חוב. יגודו על נפש צדיק,
ודם נקי ירשיעו. ויהי אדוני לי למשגב, ואלוהי לצור מחזיר. וישב עליהם את עונם, וברעתם יצמיתם, יצמיתם אדוני אלוהינו. אדוני מלך תגל הארץ, ישמחו איים רבים, ענן וערפל סביביו, צדק ומשפט מכון כסאו, אש לפניו תלך, ותלעת סביב צרב, עיר וברכב תבל, ראתה ותחל הארץ, ערים כדונג נמסו מלפני אדוני, מלפני אדון כל הארץ. הגידו השמיים צדקו, וראו כל העמים כבודו, הבושו כל עובד אפסת, המתעללים באלילים, השתחוו לו כל אלוהים. שמעה ותשמח ציון ותגלה, בנות יהודה, למען משפטיך אדוני, כי אתה אדוני עליון על כל הארץ, מאוד נעלית על כל אלוהים. אוהבי אדוני שנאו רע, שומר נפשות חסידם, מיד רשעים יצילם. אור זרוע על הצדיק, ולישרי לב שמחה, שמחו צדיקים באדוני, והודו לזכר קודשו. מזמור לתודה, הריעו לאדוני כל הארץ, עבדו את אדוני בשמחה, באו לפניו ברננה. דעו כי אדוני הוא אלוהים, הוא עשנו ולא אנחנו, עמו בצאן מרעיתו, בואו שעם בתודה, חצרותיו בתהילה, הודו לו ברכו שמו. כי טוב אדוני לעולם חסדו, ועד דור ודור אמונתו. לדוד מזמור, חסד ומשפט אשירה, לך אדוני אזמרה. השכילה בדרך תמים, מתי תבוא אליי? אתהלך בתום לבבי, בקרב ביתי. לא אשית לנגד עיניי דבר בליעל, עשו סיתים שנאתי, לא ידבק בי. לבב עיקש יסור ממני, רע לא אדע. מלושני וסתר רעהו, אותו עצמית, גבע עיניי מורחב לבב, אותו לא אוכל. עיניי ביניהם נארץ, לשבת עימדי, הולך בדרך תמים, הוא ישרתני. לא ישב בקרב ביתי, עושה רמיה, דובר שקרים, לא ייכון לנגד עיניי. לבקרים עצמית כל רשעי ארץ, להחריט בעיר אדוני, כל פועליה.